חדשות הלילה, לילה טוב לכם, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. אנחנו בעוד תוכנית מסכמים את חדשות היום. ראיונות עם שרים, משבר הקורונה, אבל קודם לכן הערב הלך לעולמו השר לשעבר, שר הבריאות לשעבר, יהושע מצא, זכרו לברכה. אנחנו רוצים כעת לצרף אלינו את העוזר האישי שלו לשעבר, איתן כהן. איתן, לילה טוב. לילה טוב ועצוב. לילה טוב ועצוב בהחלט. אז בוא באמת ספר לנו על השנים בהם ליווית את השר לשעבר. קודם כל, הבשורה הזאת היא בשורה מרה, ואני מוסר מכאן את תנחומיי למשפחה, לאשתו רחל, לילדים המקסימים שלו, ואני משתתף באבלם הכבד והצער הכבד ביותר. אני, באמת, רגעים קשים עבורי, כי איתו, עם ישוע מצא היקר, שהוא היה איש אוהב ישראל, איש אוהב את המדינה, איש אהב את העם, איש צנוע. להזכיר את ישוע מצא בימים האלה, זה כמו, זה ממש היסטוריה. אחד האנשים שאיש ציבור אמיתי. אני חב לו את חיי הפוליטיים, למדתי ממנו הרבה. התחלתי לעבוד איתו בהיותי סטודנט במזרח תיכון וערבית באוניברסיטה בירושלים, ממש שנה אחרי שהשתחררתי מהצבא, וזו הייתה לי זכות לעבוד עם איש יקר מאוד. הבאתי אותו קרוב לארבע שנים. הפרידה הזאת קשה לי עד מאוד, ממש, ממש קשה לי. תספר לנו על איזשהו רגע שאתה זוכר במיוחד מהרגעים שלך ושל יהושע ביחד. למען האמת, אחד הרגעים הראשונים שאני זוכר, שהוא קרא לי לרעיון לעבוד איתו, אז זה היה בשבילי, לא הכרתי את הפוליטיקה, אני גדלתי בבית לא פוליטי. והמליצו עליי מהסניף ירושלים, כי הייתי אחד מראשי הנהגת הסטודנטים בעיר, באוניברסיטה. ואז הוא שאל אותי, הייתי קורא לו מר מצא, חבר הכנסת מצא, אמר לי, לא, תקרא לי ישוע. כאילו, כן, אבל אני, כאילו, אני יודע שחבר הכנסת צריך לכבד. ואז הוא שאל אותי, למה אני בא לליכוד? אמרתי לו, אני גדלתי על ברכיו של מנחם בגין, והיום אני רוצה שאריק שרון יהיה ראש ממשלה. אז הוא אמר לי, אתה יודע, אבל אני קצת יותר מחובר לדוד לוי. אמרתי לו, שניהם טובים, אבל אני בא לעזור לך, ישוע, אני שמעתי שאתה היית סגן ראש עיר פה הרבה שנים, ומכיר אותך כסגן ראש עיר, ואני מאוד רוצה לעזור לאחד שאוהב את ירושלים. כי ירושלים שלו הייתה עיר שהוא פשוט, הוא הרי היה דור שמיני בירושלים, אבל הוא אהב את ירושלים, באמת. כן, איתן, אני רוצה לסיום לשאול אותך על השיחה האחרונה שלך עם יהושע. השיחה האחרונה שלי עם יהושע הייתה לפני מספר שנים, שהוא כתב את הספר שלו. לא, באמת גם אחר כך, אבל מה שאני מאוד זוכר זה על כתיבת הספר שלו. ככה, כי באמת שיתפתי אותו בכל מיני דברים שהיו בדרכנו, כי ליוויתי אותו ממש, אתה יכול להבין, שלוש שנים בדרכים, בבתים, הוא היה בן בית, גם רעייתי ממש מזילה דמעה עם הפטירה שלו. הוא באמת היה דמות מופת, לוחם אמיתי, הוא גם לחם באצ"ל, בלח"י. והוא אהב את המדינה. כן. ואני מאחל לעם ישראל עוד הרבה אנשים כמותו, לא מדבר על פוליטיקה, זה פשוט פרידה מאוד מאוד קשה. כן. איתן כהן, תודה רבה ששוחחת איתנו, ויהי זכרו של יהושע מצא ברוך. תודה רבה לכם, שיהיה לכם ערב טוב. היה טוב. השתדלתם לשקול אותו. אמן, אמן ואמן. ואני רוצה להגיד עכשיו ערב טוב לעורכת הדין טלי גוטליב, שתלווה אותנו לאורך המשדר. ערב טוב, אהלן. אז באמת כמה מילים לזכרו של האיש. קטונתי לדבר בזכרו של איש כל כך אדיר, אני רק יכולה לומר לך, אם נהיה כנים מספיק ביני לבינך, אנחנו לא זוכרים, לצערנו, את האנשים הענקיים והאדירים שאנחנו חייבים להם את מדינת ישראל המפוארת. אמר כאן היועץ שלו, לוחם בלח"י, לחם במלחמת העצמאות, היה קצין בצה"ל, גם אחרי כל הפעילות הפוליטית שלו, היה נשיא הבונדס. דאג להשגת כספים רבים למדינת ישראל, ובמלוא הכנות אנחנו לא באמת זוכרים את הדור הענק הזה, והדור הענק הזה חייב לה, אנחנו חייבים לו
את מקומנו. כן. ובאמת קטונתי להספיד אותו. כן. יהי זכרו ברוך. ונעבור לענייני היום. מגפת הקורונה עדיין משתוללת. הערב ראיינו גם את שר הבריאות וגם את השר לביטחון פנים. אחת האמירות אולי המשמעותיות ביותר שאמר השר אדלשטיין היום בריאיון, וכמובן גם סגנו, ממש לפני 24 שעות כאן בחדשות הלילה, אין במדינת ישראל סגר. בואו נראה קטע קצר מתוך הרעיון שלו מהערב. לצערי, כפי שרק עכשיו הראיתם לצופים שלכם, הפופוליזם חוגג, ואם יש מעטים מאוד שמדברים נגד החיסונים, אז יש לצערי רבים שמדברים נגד ההגבלות שאנחנו נוקטים, כאילו יש דרך אחרת. אנחנו בשני מסלולים מקבילים. אחד זה החיסון והשני זה הריסון. כן, אז למעשה, שר הבריאות אומר, אין סגר במדינת ישראל. אל תעשה סגר, אדוני שר הבריאות. אל תזלזל באזרחים ולא באינטליגנציה של האזרחים. לא יכול להיות, אני אומרת לכם בתור סנגורית ותיקת שנים, אין סגר בבתי משפט. אנחנו מופיעים, אני מופיעה כל יום בבתי המשפט. בתי המשפט עמוס באנשים ובדיונים שאין להם שום חשיבות ועדיין זה מתנהל. אגב, מנהל... אנחנו רואים כרגע על המסך תמונות מתל אביב, כן. היום בצהריים. מנהל בתי המשפט קבע שלא ידחו דיונים, אלא אם כן תהיינה בקשות חריגות. אז עם כל הכבוד, הסגר זאת מילה שאין מאחוריה כלום ושום דבר, חוץ מפגיעה אנושה באזרחים, בעסקים, בבתי קפה, במסעדות. עם כל הכבוד, ואני שומעת את השר אדלשטיין, את האמון שלי, לפחות משרד הבריאות לא מקבל, לא בהחלטות הגורפות האלה, לא בהחלטות משונות, שונות ומשונות של קבינט הקורונה. אני מזכירה לכל אזרח באשר הוא, לא להיות כפיף ולא להיות צייטן, לחשוב, אנחנו התרגלנו במשך כמעט שנה, שפוגעים לנו בזכויות יסוד בצורה שיטתית. אז עם כל הכבוד, אני לא פחות אינטליגנטית ממך או מכל אדם אחר, ולקרוא לזה סגר, וכשאני מגיעה לכאן ואני עומדת שעה בפקק באמצע כביש אחד, כי משטרה סוגרת שני נתיבים בגלל שיש סגר מגוחך, לא בודקת אזרחים בשום צורה שהיא, כדי להגיד שיש סגר, עם כל הכבוד, סגר לא מונע שום דבר, הוא רק עוצר את הזמן. אז אל תעצרו את מניין הזמן, כי כל מה שיש סגר שבועיים, אחרי שבועיים הכל יתחיל מחדש. אז זה פשוט לאג לאינטליגנציה של כולנו. אין טעם בסגר הזה, עם כל הכבוד. תקופה שלמה, אנחנו באמת הלכנו כאן עקב בצד אגודל, בפגיעה אנושה, באורחות החיים שלנו ובחופש שלנו. עם כל הכבוד, אין אמון של האזרחים, צר לי לומר את זה, אין אמון של האזרחים עוד לא בסגר ולא בשום דבר, ובלי אמון קשה לתפעל את זה. אז עם כל הכבוד למגפת הקורונה, ויש לי את כל הכבוד לחובה שלנו לשמור על בריאות האזרחים, יש לנו חובה לשמור על בריאותם הנפשית ועל התנהלות תקינה וחיים נורמליים של אנשים, אזרחים ובעלי עסקים. אז בסופו של דבר גם היום השר לביטחון פנים, אמיר אוחנה, מי שאחראי בין היתר על אכיפת הסגר, גם הוא התייחס לדברים. בואו נראה. תקפו אותי מהחמאס. כן. זה תעודת כבוד כמובן. אני סבור קודם כל שצריך להשלים את החיסונים לסגל שירות בתי הסוהר. הרי האיום המרכזי מגיע משם, משום שאנשי הסגל נכנסים ויוצאים, והם אלה שצריכים להשלים את החיסונים קודם כל, לפני שמגיעים לאסירים. ואחרי שיסיימו את החיסונים של הסגל, ואחרי שנראה מה קורה עם האזרחים, כי אני לא מוכן לשאת את הרעיון שמחבל, או אתה יודע מה, אפילו לא רק מחבל, רוצח ואנס של ילדה בת 9 יקבל חיסון לפני הסבתא שלה והאימא שלה. לא מוכן לסבול את הרעיון הזה, ולכן אני אאבק על האמת הזאת שנראה לי שכל אדם הגון צריך להחזיק בה. וכמובן, האסירים יקבלו, אבל יקבלו אחרי שנראה מסה הגדולה של אזרחי ישראל, בוודאי הזקנים והחולים, בלים אותה, עד אז לא יהיו חיסונים. אני רוצה במשפט. כל העולם עבר עכשיו מכה קשה עם הקורונה. אנחנו כנראה נהיה אחת המדינות הראשונות לצאת מהמשבר הזה. אתם רואים את החיסונים, אנחנו מקום ראשון בעולם ביחס לגודל של המדינה בחיסונים. אתם רואים את הסכמי השלום שהולכים ונערמים על שולחננו, זה כבר כמעט הפך לדבר של שגרה. ויש איתו פוטנציאל אדיר. כן, אז למעשה שר הבריאות מתייחס בעיקר להישג החיסונים. מדינת ישראל היום מקום שני, ראשון, אחרי המקום השני, עם הפרש של פי 2.5 מבחריין, שהיא במקום השני.
כל הכבוד לצוות הרפואי, לאנשי אדמיניסטרציה, לניהול המאוד מאוד תקין, על התיעדוף, על הרשימות המאוד מאוד מסודרות, כדי להגיע ליעד הזה ולהחזיר לנו את החיים, כך ממש. איך באמת את חושבת שהצליחו להגיע להישג הזה? זה ככה לספר לאנשים בבית שרואים פשוט אני אזכיר לאנשים, נס. אני אזכיר לאנשים בבית, אני לא מאמינה בניסים, אני מאמינה בעשייה. אנחנו מדינה מפוארת, אנחנו מדינה שמגיעה להישגים. לא פעם, אני לא מתפלט על ההישג הזה, אני יודעת כמה אנחנו מסוגלים להירתם למטרה, כמה אנשי הצוותים נרתמים למטרה הזו, ואני לא מופתעת שאנחנו במקום הראשון, כמו שאנחנו מסוגלים להיות בדברים רבים מקום ראשון. כן, ללא ספק. ואני רוצה כרגע לצרף על קו הטלפון את חברת הכנסת מאי גולן מהליכוד. מאי, לילה טוב. מאי? כן, לילה טוב. לילה טוב. אז בואי באמת נתחיל עם הבשורה הטובה יותר שיש לנו הערב. הישג חסר תקדים למדינת ישראל, הפרש של פי 2.5 מהמקום השני בהתחסנות האוכלוסייה. נכון. תראה, זה עוד באמת הישג משמעותי וענק של ראש הממשלה בנימין ונתניהו והליכוד בכלל. לאחר מבצע חיסונים אנחנו רואים הישג חסר תקדים בהפרש למדינות אחרות בעולם ולאירופה. ישראל היא הראשונה בחיסונים ובכלל בכמות החיסונים תוך תקופה כל כך קצרה, מעל לחצי מיליון מתחסנים. אני חושבת שזה באמת מפריך את כל ההשמצות ואת כל שנאת החינם שניסו להפיץ. ראינו היום את מי שרק הסית יום ולילה נגד ראש הממשלה בנימין נתניהו, את ליברמן, הולך ומתחסן, למרות שקרא לציבור המצביעים שלו להפעיל שיקול דעת משל עצמו, ולאו דווקא להקשיב להנחיות משרד הבריאות, שזה אני חושבת חסר אחריות לחלוטין. אבל באמת ראש הממשלה בצורה חסרת תקדים, גם דואג לבריאות הציבור, גם ממשיך להביא הסכמי שלום אחד אחרי השני. ומה לעשות, אתה יודע, ממשיך להיות סוג של מושא קנאה לכל משמיציו ומתחריו. כן, מאי, היום אנחנו שידרנו תמונות די חמורות מרחובות תל אביב, העיר ממנה את מגיעה. היא שמות להנחיות, פקקי תנועה ובתי עסק שפשוט פתוחים כנגד ההנחיות. מה בכוונת כרגע חברי הכנסת, לפחות של הליכוד, לעשות כנגד זה? קודם כל, אני רוצה לומר שהכאב והמצוקה של בעלי העסקים בהחלט מובנים. אף אחד לא לוקח את זה כמובן מאליו, אף אחד לא חושב שזה איזשהו כאב שממציאים אותו. ברור, יש פגיעה גם בבעלי העסקים, גם בעצמאים ובכלל בכלכלת ישראל, אבל בוא לא נשכח שלולי כלכלת ישראל הייתה חזקה, היא לא הייתה עומדת במה שקורה, ויש מדינות שבאמת לא עמדו בזה. מה שקורה בערים מסוימות וביניהם העיר שאני באה ממנה, זה בהחלט חסר תקדים, אבל זה בעיקר מסכן את בריאות הציבור, את האנשים שעושים את זה ואת האנשים שמקיפים אותם. אני מאוד מקווה שגם תושבי תל אביב ובכלל אזרחי מדינת ישראל יבינו שאף אחד לא רוצה להרע להם, להפך. הם צריכים לזכור שכל ארונות הקבורה שהוכנו לא מולאו ברוך השם כמו במדינות אחרות, שאנחנו רואים שרק בגרמניה היו אתמול 2,000 מתים ביממה, רק ביממה אחת. ואנחנו כאן במדינת ישראל מצליחים לחסן ולשמור על בריאות הציבור. אז הסגר ייגמר, וזה מקווים מאוד שזה יהיה גם הסגר האחרון. זו הכוונה. הכוונה היא אחר כך, בעזרת השם, לפתוח את הכלכלה, ובכלל את כל מה שקורה בציבור בהדרגתיות. כן, מה אני... זה יקרה הרבה יותר מן המוגע. מה אני רוצה לעבור איתך, ברשותך, לנושא הפוליטי? היום בוועדת החוקה של הליכוד החליטו שלא לקיים פריימריז, אבל החליטו לשריין 6 מקומות לפי החלטת יושב ראש הליכוד, כמובן ראש הממשלה נתניהו. מה את חושבת על ההחלטה? קודם כל, אני מתפארת בתנועה שאני חברה בה, התנועה הדמוקרטית ביותר במדינת ישראל. אנחנו לא מחויבים לאף יור שהוא דיקטטור כזה או אחר. אצלנו יש ספרים מעל 100,000 בוחרים, יש לנו חוקה, יש לנו בית דין, יש מה שאין באף מפלגה אחרת במדינת ישראל, ועל כך צריך להגיד שפו. היום התקיים דיון בוועדת חוקה של הליכוד, נכון, והחליטו לבטל את הפריימריז, לא משום שלא רצו להראות את הדמוקרטיה שלנו כמו שכל מיני נשמות טובות ויפות כאלה אמרו היום, אלא בגלל שאנחנו לוקחים אחריות על המצב. כן, מה דעתך רק לגבי השריונים? אני אגיד את זה. א', לא לבזבז כסף שהפריימריז עולה ומדובר בעשרות מיליונים בתקופה כזו קשה, וב', לא לסכן ליתר את בריאות הבוחרים והנבחרים בתקופת קורונה כזאת. לגבי השריונים,
אני חושבת שקודם כל יש לנו נבחרת מצוינת בליכוד. אני תמיד אמרתי שאחת מהבעיות העיקריות שלנו בליכוד זה שיש לנו יותר מדי אנשים ראויים ומוכשרים. אני סומכת על דאטה של ראש הממשלה, שהוא יודע את מי הוא רוצה לשריין כדי באמת לחזק עוד יותר את המפלגה. אנחנו עדיין לא יודעים, אתה יודע, מדובר כעת בשמועות וכאלה. אני מאוד מקווה שזה רק ייטיב עם המפלגה. בסופו של דבר, את בעד השריונים, שישה שריונים ממקום 1 עד 40 שיהיו בהחלטת יושב ראש התנועה? שוב, אנחנו תנועה דמוקרטית, זה עבר ברוב קולות בוועדת חוקה, ואני מקבלת את הכרעת הרוב. אתה יודע, שוב, אני באמת חושבת שלא היו חסרים גם כך אנשים מספיק מוכשרים, אבל ראש הממשלה לא בטוח ישתמש בכל השריונים. כן. הוא עושה את זה כדי לבדוק אופציות, ואנחנו נראה מה יוליד יום. כן, נאחל כולנו לימים טובים ובריאים. חברת הכנסת מאי גולן, תודה רבה ששוחחת איתנו, לילה טוב. לילה טוב, תודה רבה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומת קצרה, מיד לאחריה אנחנו עדיין מחכים לכם כאן, אל תלכו לשום מקום. חדשות הלילה, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו עם הנושא הבא. מאז נחתמו הסכמי השלום עם איחוד האמירויות. ביקורת קשה על התנהלות תיירים ישראלים בדובאי. ואנחנו רוצים כעת לצרף על קו הטלפון איש עסקים שנמצא בדובאי, בזום כמובן. ערב טוב. היי, ערב טוב ישראל, מה שלומכם מדובאי? בסדר גמור. אז עכשיו אנחנו רואים אותך ככה לקראת ערב. בוא ספר לנו באמת על ההתנהלות כרגע בדובאי, בכל הנוגע כמובן לתייר הישראלי. תראה, אני עובר את זה מההתחלה, כי אני גר פה לפני. חששנו מאוד לפני שהגיעו התיירים מישראל. וקורה דברים פחות נעימים כרגע. זה מעניין שאתה גר שם לפני. איך זה הסתדר לפני שהיו יחסים דיפלומטיים פחות גלויים? לפני היינו הכובע הזה להכסות את הכיפה, לא היינו מדברים בעברית מחוץ לבית, לא לקחנו את הסיכון של לראות מה קורה אם וידעו מאיפה אנחנו. אז למה בכל זאת לגור בדובאי? מה זה? אז למה בכל זאת לגור בדובאי? עסקים. במיוחד אחרי הקורונה, דובאי היה המקום היחידי שפתוח, והעסקים פה היו מאוד מאוד טובים. אני מקווה שנמשיכו ככה. התייר הישראלי הגיע בכל הכוח, שומעים עברית בכל מקום, זה מאוד מאוד כיף, מאוד מאוד מגניב, אבל גם התחילו קצת צרות לאחרונה. מה למשל? צרות הגיעו במיוחד עם המכוניות יוקרה, שישראלים הזכירו פה למבורגיני ופורש, משתוללים. שברו כמה מכוניות, מה שאלה לנו, אני יש לי גם חברת תיירות שאנחנו מזכירים מכוניות יוקרה, עלו המחירים, אם לא מכניסים למועדון, עושים בעיות, לא עומדים בתור, לא שומרים מרחק, קורונה מבחינתם זה לא קיים בדובאי, יש סיבה שהקורונה במצב טוב בדובאי, ויש סיבה למה חזרו לישראל חולים, כי פה הם פשוט השתוללו לגמרי, מאוד מאוד, האמרתי מאוד מאוד אוהבים את הקהל הישראלי, הוא מכניס לפה הרבה מאוד כסף, הוא צבעוני ונחמד, לנו מאוד כיף היה לראות ישראלים, אבל זה צריך לעצר, כי בימים האחרונים היו פתאום מקרי גנבות של מגבות ודברים כאלה. אגב, שגיל, כאשר אנחנו אומרים ישראלי, גם ערבים ישראלים נמצאים בדובאי? נהנים מפירות השלום? כן, כן. ערבים ישראלים, בדואים, אני חושב שדווקא ערבים ישראלים להם זה החלום, כי הם יותר מרגישים בבית. הם מדברים את השפה שלהם והם מרגישים מאוד welcome פה. אבל זה לא משנה אם זה ערבים יהודים. האזרח הישראלי הוא קצת יותר וולגרי, הוא קצת פחות נימוסי, ודובאי זה לא מקום לעשות טעויות. כן. אז אם נשאל את האמירתי הממוצע, מה הוא חושב על הישראלים? בואו נגיד שגל גדות מצילה את זה בימים האחרונים. כל אבוש חליפה והכל על גל גדות שמייצגת אותנו בצורה מעולה. האמרתי כרגע עוד מנסה להקל את הישראלי. הוא שאלו אותי למה אתם עם היד ככה במסעדה ולא מחכים עד שהמלצר יגיע. ואני, האמת שאין לי תשובה. אין לי תשובה להגיד להם איך זה ככה. ככה זה אצלנו. זה לא הבני דודים שאנחנו מכירים. הם מאוד מאוד אירופאים, הם מאוד נימוסיים, הם מאוד סבלניים,
אבל נקווה שזה יישאר ככה וימשיכו לקבל אותנו באהבה. גיל גורביץ', איש עסקים ישראלי מדובאי, תודה רבה ששוחחת איתנו, לילה טוב. תודה לכם, ביי, לילה טוב. כי אנחנו רוצים כעת לעבור לנושא הבא, לנושא הפוליטי הזה. כאמור, גם שר הבריאות וגם השר לביטחון פנים התראינו הערב לסיפור המרכזי. ובואו נראה קטע מתוך דבריו של השר אוחנה, שאמר הערב מהאולפנים החדשים שלנו בקריית אתא לבועז גולן ולהראל סגל. ובתוך כל הבלגן הזה, בועז, אתה רואה מפלגה אחת יציבה, חזקה, ותיקה, שיש לה מסורת ארוכה. מפלגת השלטון, הליכוד בראשות נתניהו, ואני מאמין, אני מאוד אופטימי, אני מאמין שאת הבחירות האלה אנחנו נסיים סוף סוף, אחרי הרבה זמן, בהכרעה. משום שאני רואה, וכמוני גם אזרחי ישראל, את ההישגים האדירים, בתקופה לא פשוטה, גם בביטחון, אבל גם בכלכלה וביחסי החוץ ובתיירות. ואני שומע מאזרחים רבים שלא הצביעו ליכוד בבחירות האחרונות, שהפעם מתכוונים לעשות זאת. כן, אנחנו שומעים גם את גדעון סער שאומר שכל מה שאתה אומר זה צריך כבר להחליף. אתה יודע, ברח לכם בדקה ה-90, איך זה משפיע? זה משפיע בכלל על השטח? אני חושב שזה בסופו של דבר, כמובן בסקרים זה הכל מתחיל מאוד למעלה, אבל זה בסופו של דבר לא ישפיע באופן משמעותי. אני צופה אפילו, אני מוכן להגיד אצלך, מספר חד ספרתי לגדעון סער של מנדטים. ובסופו של דבר הליכוד, אם ישמור ההישגים האלה, ובעזרת השם נצליח גם להביא עוד ההישגים, אני חושב שאנחנו נגמור בלמעלה מ-30 מנדטים, בוודאות המפלגה הגדולה ביותר, אני אפילו מוכן להגיד בפער משמעותי, אולי אפילו פי 2 מהמפלגה הבאה בתור, אחריה בגודל, ולכן היא גם תרכיב את הממשלה הבאה. כן, אז השר אמיר אוחנה צופה לגדעון סער מספר חד ספרתי של מנדטים. אני מקווה מאוד שהאזרחים, לפני שהם משלשלים בקלפי את האות הרלוונטית, יזכרו שגדעון סער בגד במפלגה שלו, בגד בבוחרים שלו, לקח את הכיסא שלו, לקח את מה שהוא צבר, את הבמה שהוא קיבל בליכוד, הלך והקים מפלגה שעשויה, לצערי, עלולה להחליש את הליכוד, שזו מפלגה שבאמת אני, אולי אני קטונתי לומר את זה, אבל זאת מפלגת ימין אמיתית, זאת מפלגת שלטון, זאת מפלגת עשייה. לקחת את הכיסא שלך ואת האמון שקיבלת מהבוחרים ולהקים מפלגה, לנטוש את הליכוד בשלב הזה, זאת בגידה. ומי שרוצה להצביע לבוגדים, אהלן וסהלן, אני לעומת זאת מעדיפה להצביע למפלגות שהעשייה שלהם הוכיחה התחשבות באזרח. אני לא אומרת שהכל מושלם. הקורונה טלטלה בנו את הכל. טלטלה בנו אמון שקשור להמון המון אלמנטים. אבל סליחה, זאת מפלגה שהעומד בראשה הוא מדינאי למופת. המרוץ הזה, המגוחך, תסלחו לי, של רק לא איש כזה ורק לא איש כזה, ועל המזבח הזה אנחנו נקריב את הערכים שלנו ואת העקרונות שלנו, גדול עליי להבין את זה. אני רוצה להאמין שרוב האזרחים אינטליגנטים מספיק, לפחות כמוני, ומבינים שכל המזמורים האלה והפזמונים וההירתמות הבלתי סבירה הזו כנגד ראש ממשלה שמביא תוצאה אחר תוצאה אחר תוצאה, היא מעוררת בי איזושהי תחושה מאוד מאוד משונה. אותי אגב, כסנגורית 20 שנה, ותיקה ולוחמת ושואלת קרבות, העובדה שכנגד ראש הממשלה עומד כתב אישום, אמרתי את זה עוד משחר ההיסטוריה, אני אומר את זה ככה, אותי כשלעצמי לא מרשימה, ככל שהמשפט מתחיל והטענות מתחילות להישמע וגם להתקבל, אז הטענה שאני טענתי ורבים טוענים של רדיפה של ראש ממשלה מכהן מתוך רצון להזיז אותו מתפקידו, היא קשה. אז אני מאוד, אז אני רק אומרת באמת בקטנה, תזכרו לכם בוחרים, מי שבגד במפלגה שלו עשוי לפגוד גם, עלול לפגוד גם בכם. כן, אז כמובן הכל בגדר פוליטיקה. פוליטיקה לגמרי, אני מדברת אך ורק על בגידה באמון הבוחרים, להגיש. בגידה במנדט שאתה מקבל מבוחרים, כן. ולא שום דבר פרופסור אחר. פרופסור ירון זליך היום הודיע על הקמת מפלגה הכלכלית, ולאחר... גם לי יש מפלגה, אני בבחירות, בסבב הראשון לפני שלושה סבבים, הייתה לי מפלגה אחרי שראיתי והאמנתי, כאימא לילדה נכה. ואוטיסטית, מקסימה, וכמי שמבינה, שמי שידאג למוגבלים, זה רק מי שמבין מוגבלות. הקמתי מפלגה, אבל דווקא כי הקמתי מפלגה, אני אומרת לכם, אני באמת מפצירה בכל מי שחוכמתו בראשו ודאגתו למדינה הזאת לנגד עיניו. ריבוי מפלגות זה בזבוז קולות.
כשאנחנו מתפזרים... שנייה, אני רק אומרת, ההתפזרות... לא, טלי. ההתפזרות הזו, בסופו של דבר, מזיקה. ברשותך, אנחנו גם צריכים רגע להבין לאן בעצם מערכת הבחירות הולכת. אז מפלגה חדשה בשם הכלכלית, לאחר המפלגה החדשה בשם הישראלים, שהייתה אמש, כמובן המפלגה של רון חולדאי, מפלגתו של גדעון סער, הרבה מאוד מפלגות חדשות. לאן באמת המערכת הזאת הולכת? האם אנחנו נראה חיבורים יותר, או שדווקא אנחנו נראה פשוט מפלגות שמתמודדות עד הסוף, ולא יעברו אחוז חסימה? אני אומר לכם ככה, אחד, השיטה שלנו שיטה בעייתית. רק בשיטה של בחירה ישירה של ראש ממשלה לצד בחירה של מפלגה, תוביל בסופו של דבר לריבוי מפלגות, שזה באמת עידוד של קשר בין הבוחר לנבחר, אבל בחירה ישירה ואמון מהאזרחים למי שבסופו של דבר מכהן כראש ממשלה. בנימין נתניהו זכה גם במתכונת אחת של בחירות שכאלה, וכנראה הבינו שזה כוח גדול מדי לראש ממשלה, ולדעתי צריך להיות כוח כזה כשהבוחר בוחר ישירות את ראש הממשלה. בשיטה הנוהגת, אם מפלגות ילכו כאן עד הסוף, אנחנו נאבד כאן כוח ונאבד את היכולת להקים ממשלה. אנחנו נקרא לזה חוק שימור המסה. לגבי ראש הממשלה? המנדטים התפזרו. לגבי ראש הממשלה, הוא הערב קיבל את האישור מוועדת החוקה של הליכוד, למעשה לקבל מספר שריונים, וגם על הדברים האלה וגם על דברים נוספים התייחס דווקא שר הבריאות היום בריאיון לאריאל סגל ובועז גולן בסיפור המרכזי. בואו נראה קטע מתוך הריאיון. אם ראש הממשלה מוצא דמויות מוכרות, רציניות, מזדהות עם המטרות של הליכוד, ורוצה להביא כמה כאלה, אני לא רואה בזה בעיה גדולה, בעזרת השם, נביא הרבה מנדטים, כולנו נהיה בפנים. כן, אז באמת במסגרת אותם אישורים לבצע שריונים, מדובר גם בין היתר על אישור בעשירייה הראשונה. נקשרים שמות כאלה ואחרים במפלגת הליכוד? את צופה איזושהי דמות מוכרת שתצטרף? לא, אני נבואה ניתנה לשוטים ולא לי. אני לא לוקחת חלק אף פעם בצפי. אני רק אומרת, מפלגה שאנשים בה עזבו ובגדו באמון של הבוחרים, מחייבת, ולכן זה עבר היום את ועדת החוקה, שריונים כדי שהמפלגה הזו, שהיא מפלגה מצוינת, ששורדת את כל היסטוריית שנות חייה של מדינת ישראל, אנחנו חייבים לאפשר כאן בזמן הספציפי הזה שריונים לטובת אנשים טובים ומצוינים, ואני בטוחה שנתניהו ידע בדיוק את מי לשריין ואיך להפוך את המפלגה הזאת, שהחברים שעומדים בעשירייה וב-15 הפותחת, יהיו שם אנשים מעולים, אין לי ספק בזה. כן, שר המשפטים ניסנקורן היום סיים את תפקידו. אני לא אבכה בתור עורך הדין, לא תראו אותי לא בוכה ולא מזילה דמעה, בעוד שאמיר אוחנה היה שר משפטים מעולה, אמיץ מאין כמוהו, שידע להציב, כי הוא סנגור ותיק ולחם בבתי המשפט, הכיר את מערכת המשפט, ומה שאוחנה עשה למערכת הזו, והמראה החשובה שהוא הציב לה, ומאוד מאוד הפריע לה, ומאוד מאוד הקשה עליה, ניסנקורן, לא שמעתי אותו אומר דבר וחצי דבר, מעבר להחרות, להחזיק ולהנהן אחרי אינסטנציות בחירות במערכת המשפט. אני סבורה ששר משפטים הוא לא יושב ראש ארגון עובדי משרד המשפטים, והפרקליטים והשופטים, ממש לא. הוא אמור לדאוג אך ורק לאזרחים, לתקן עוולות בחסות החוק והפסיקה, לתקן נגישות לבתי המשפט, לתקן ניצול של כוח המשרה והשררה של אנשים בתוך משרד המשפטים. אז עם כל הכבוד, הלך, אני בטח לא אצטער. כן, לסיום היום, הסקרים שפורסמו מנבאים לגוש שאומר גדעון סער, כל הגוש שאומר רק לא נתניהו, אם זה גדעון סער, ליברמן, לפיד, וחולדאי, ואולי גם בני גנץ, שעדיין נמצא מעל אחוז החסימה, מנבאים להם 60-62 מנדטים. האם באמת סביר שממשלה כזאת תקום? כמו שאמרתי, נביא אני לא, ואני גם לא מאמינה בנבואה. לא נשמע לי כל הקונסטלציה הזאת. חלקם לא יעברו את אחוז החסימה, בזה אתה יכול לתפוס אותי. וכל הערבוב הזה לא נראה לי להיט. אנחנו לא באמת רוצים לשחק רולטה בלהנהיג מדינה. אנחנו מדינה שיש לה שלל בעיות, והבעיות המדיניות והכלכליות דורשות הבנה, שליטה. אני לא אומרת שאין אדם שלא יכול לעשות את זה, אבל תציעו לי מישהו שאני אוכל לסמוך עליו אם יש לך כזה. בוא, תראה לי. כן, אז באמת בוא נראה מה הבוחר יגיד בסוף חודש מרץ הקרוב. אני בטוח שמעניין זה יהיה. הפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחריה אנחנו עדיין כאן מחכים לכם. חדשות הלילה, אל תלכו לשום מקום.
חדשות הלילה, תודה רבה שחזרתם. אנחנו כבר עם הנושא הבא. יום מרגש ומשמח שהתחיל לפנות בוקר כאשר יונתן פולארד, שהיה בכלא בארצות הברית, לאחר שריגל לטובת מדינת ישראל, ועוד 5 שנים שנבצר ממנו לעלות ארצה, סוף סוף הגיע ביחד עם אשתו אסתר. ראש הממשלה קיבל את פניהם. בואו נצפה בכתבה ששידרנו הערב. אחרי 30 שנה בכלא האמריקני ו5 שנים נוספות שבהן נאסר עליו לצאת מגבולות ארצות הברית, ג'ונתן פולארד סוף סוף בישראל. הלילה נחת המרגל הישראלי בארץ יחד עם רעייתו אסתר. השניים לא הסתירו את התרגשותם, ומיד לאחר שירדו מסיפון המטוס בנמל התעופה בן גוריון, נשקו את אדמת ארץ ישראל. And we thank the people and the Prime Minister of Israel for bringing us home. No one could be prouder of this country or this leader than we are. And we hope to become productive citizens as soon and as quickly as possible to get on with our lives here. ראש הממשלה נתניהו קיבל את פניהם של בני הזוג פולארד והעניק ליונתן תעודת זהות ישראלית לצד ברכת מתיר אסורים. זה רגע מרגש נורא שיונתן ואסתר הם בבית, חוזרו הביתה, כמה טוב שהם באו הביתה. על זה אומרים שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. פולארד עבר דרך ארוכה ומייגעת עד לרגע הזה. על אף יחסי הידידות בין ישראל לארצות הברית, המאבק לשחרורו לא נחל הצלחה רבה והתגמשות מצד האמריקנים. We're reviewing the letter. Full stop. You know, this is an issue that has come up you know, from time to time in our discussions with Israeli leaders, this one and others. רק בשנת 2015, לאחר 30 שנים בכלא האמריקני, החליטה ועדת השחרורים בארצות הברית על שחרורו של המרגל הישראלי. תחת הגבלות תנועה ותקשורת. לפני כחודש וחצי משרד המשפטים האמריקני הכריז כי לא יורחו ההגבלות שהוטלו, ופולארד בן ה-66 הורשע לעלות לארץ ישראל. עכשיו בני הזוג פולארד בישראל, וככל החוזרים מחול, גם הם ישעו בבידוד ביתי לפחות 10 ימים. לאחר מכן הם צפויים להתגורר בעיר ירושלים. סגה של עשרות שנים הסתיימה. יונתן, בבית. יונתן בבית, וכמה טוב שהוא בבית. טלי, אז בוא באמת למי שלא זוכר, איך הכל התחיל עם פרשת יונתן פולארד? מה שאנשים חייבים לזכור, יונתן פולארד הודה במסגרת הסדר טיעון בריגול ובקשירת קשר ועוד עבירות, והסכים למעשה שיגזר עליו מאסר עולם מתוך דאגה כנה למדינת ישראל, לפועלה של מדינת ישראל, ומתוך כך שברגע שהוא הודע במסגרת עסקת טיעון, הוא בעצם סגר את הגולל, לא אפשר חקירות ממושכות שלו, ולא אפשר פגיעה נוספת במעמד מדינת ישראל, כמי שמפעילה מרגלים. אני חייבת לומר לכם, מעבר להתרגשות האדירה הזו, סחטן אדיר לראש הממשלה, על פעילות שלו גם מול טראמפ, שהובילה וכוננה את הרגע הזה, שאסיר עולם, אדם שבמעשיו, חיזק את ביטחון מדינת ישראל, חיזק את הידע, וזה דברים שאנחנו לא יכולים לומר, ואנחנו גם לא יודעים עד כמה אנחנו בסופו של דבר, המדינה המפוארת הזו שלנו, כמו שאמרתי לכם, יש בתוכנו אנשים אדירים, נפלאים בארץ ובעולם, שעושים למען ביטחוננו ולמען ארצנו. יונתן פולארד זו רק דוגמה, ויש לנו חובה מוסרית וציבורית ואישית לכל אחד מאיתנו לפעול בכל דרך להשבתם של שבויים, אני קוראת להם, זה לא ממש שבויים, אבל זה שבויים, כי זה אנשים שיושבים ומרצים מאסרים לטובת מדינת ישראל ולטובת ועל יסוד מעשים שהם עשו לטובת מדינת ישראל. אני מצדיעה ליונתן פולארד, זה, אני רואה אותו מנשקת אדמת ארץ ישראל, ולצד זאת אני רואה את החמוצים המרננים וכל מי שהיה לו מה לומר על זה שראש הממשלה, מה לעשות, ראש הממשלה נכח בחשבתו של פולארד לארץ. באמת אנחנו צריכים להתנצל על זה. לאן הגענו? האמת באמת לקחת אירוע מכונן, לקחת אירוע כל כך מכונן, כל כך מכבד אותנו כאומה, ולהפוך את זה לאיזה פישינג, מה לא בסדר בהתנהלות של ראש הממשלה, שהביא אסיר עולם חזרה לישראל. כן, אז באמת תמונות מרגשות, וכמו שאנחנו מבינים, יונתן פולארד צפוי להתגורר ביחד עם אשתו בבירת ישראל, בירת עם ישראל הנצחית, כמובן ירושלים, שאלה בהחלט בשורות מעודדות. ואנחנו רוצים לעבור לנושא הבא.
המחאות לגבי מותו של הנער אהוביה סנדק נמשכות. היום התייחס לדברים השר לביטחון פנים במהלך הראיון עם בועז גולן ואראל סגל. בואו נראה קטע מתוך הדברים. אני מציע לחכות, לראות את המסקנות, לראות את התוצאות. אני מתכוון באמת לבחון אותן, לראות איך אפשר להפיק לקחים ולא להסתפק במשהו שלי ייראה כמו מריחה. כן, אז ראשית אני רוצה לפנות אליך בתור מומחית לדין פלילי. באמת, בואי ננסה רגע לעשות סדר. נעשה סדר לאזרחים. סדר לאזרחים. מה בתיק הזה, למעשה בסופו של דבר מדובר בתיק פלילי, עד כה מתנהל שלא קשורה? בואו, אני אגיד לכם ככה. משטרת ישראל באמת חושבת, תסלחו לי, שכולכם מטומטמים. היא קוראת לדבר המזעזע הזה ולהריגתו, שזו עוד מילה עדינה שאני משתמשת, של אהוביה, קוראת לזה תאונה. אני לא רוצה להיות בוטה ולהגיד תאונה אלק, אבל זאת המילה המתאימה, כי אני לא מכירה שום נועל משטרה שמצדיק או מאפשר לדלוק אחרי מכונית נוסעת, להיתקל בה בעוצמה ולגרום למותו של נער. ואז מחש והעומדת בראשה לא טורחת לחקור את השוטרים. להפך, היא מאפשרת להם להיות חופשיים, ככל הנראה, לתאם את כל הגרסאות הרלוונטיות שאפשר לתיום, ותחת מעצרם של אותם שוטרים ותחת חקירתם באזהרה, הם עוצרים את הנערים שהיו בתוך הרכב ומביאים אותם באזיקים אחר בושה, כשהם איבדו את החבר שלהם, כשמשטרה דולקת ונתקלת ברכב שלהם. אם יש כאן אזרח במדינה שחושב שיהיה לזה איזושהי תשובה מניחה את הדעת, אני דעתי כדעת השר אוחנה. אני מאוד מקווה שאנחנו לא עוסקים פה בכסתח, ואני בטח רוצה להאמין שאין כאן מריחות, אבל אני מכירה את משטרת ישראל, ואני מכירה את המקרים שיש בהם צורך אדיר בכסתח, ותרשמו את מה שאני אומרת בפניכם. השוטרים יטענו וישמרו על עצמם. המעצר של האנשים שהיו בתוך הרכב הוא מעצר כדי לשמור על השוטרים מפני העמדה לדין. אז אני קוראת מכאן למחש, לפחות מחש שאני הכרתי. מחש שאני הכרתי לא חששה להעביר ביקורת נוקבת על שוטרים, ולא חששה להעמיד לדין שוטרים. שתדע כן. למשטרת ישראל שהיא לא תנהג בבריונות, והיא לא תזלזל בחיי אדם של אזרחים. כי מה שהיה כאן זה הרג בדמי ימיו של נער בן 17. כן, כמובן הכל לכאורה. אצלי זה לא לכאורה, אני הפעם לא מנומסת, והפעם לא אומרת לכאורה. אז לא קשור לנימוס, אנחנו מדברים פה על עובדות. על עובדות שוטרי משטרת ישראל, סליחה שאני קוטע אותך, הם לא הרגו ילד. אז אני רק אומרת, אני לא משתמשת, ואני מיומנת במילים מנומסות, ובמילים מדויקות. לא קשור לנימוס. רק שנייה, אלל, אני חייבת לומר לכם פה. משטרת ישראל מחויבת בבדק בית אמיתי, בהתנהלות שלה בסיטואציה הזאת. לא רק על הסיטואציה הזאת, משטרת ישראל מחויבת לעשות בדק בית, לא רק בסיפור הזה. יחד עם זאת, היא לא הרגה נער. אני כן אשמח שנראה קטע מתוך שיחה בין גורמי שבק לבין סביבתו של הנער אהוביה סנדק, זכרו לברכה. עוד שנייה יהיה לנו את הקטע הזה, אבל באמת, תיעוד בלעדי היום מתוך הסיפור המרכזי. בואו נראה. אנחנו רואים את ההודעות, את, נכון, את, נכון. את ה... הוא כותב לך, אז שוב אני ציפיתי לקבל ממך ברכת ברוך הבא לגזרה, אבל כנראה שאתה עדיין כועס מעבר המשותף שלנו, באותו הנועל שלנו מעבר, אני עליך 24/7, עיניים פקוחות לרווחה, כל צעד לא נכון שלך, החרמה, פעילות אלימה שתיקח בה חלק. זה אתה מקבל אחרי שאתה... מה שאתה טוב, ועוד דבר, אגיע לבקר בקרוב אצלך, כנראה שאתה באמת לא לומד מטעויות, ומה הטענה? על עצם העובדה שביקרת, שניחמת אבלים, על זה אתה מקבל את ה-SMS הזה? אגב, סתם, תראה מה הוא כותב שם, אני עליך 24/7 עיניים פקוחות לרווחה. אם אתה 24/7 עיניים, אתה לא רואה שאני באמצע ניחום אבלים? אז באמת אנשים שיוצאים למחאה, שכן, היא מחאה אלימה, אבל מקבלים איומים. תראו, מחאה אלימה... צריך להבין אותה. יש מחאות שאני לא יכולה להבין את האלימות שבהן. כשאתה יוצא נגד איזה אג'נדה, או נגד איזשהו רעיון פוליטי כזה ואחר, אין באמת מקום לאלימות. אתם צריכים להבין שמי שמגיע למחאות האלה, כועס כמו שאני כועסת. יש כאן תחושה קשה של זלזול בוטה בחיי אדם, ומעצר שווא של אנשים שלא היו צריכים להיר. אני לא יכולה להיכנס לעבודה של השב"כ, אני מניחה שהעבודה שלהם היא מורכבת, גם במחלקה היהודית, אני לא שם. לראות את ה-SMS'ים האלה, ולהטיל אימה על אזרחים, איך אני אומר בעדינות?
ככה לא משיגים לא מודיעין, ככה לא, לא משיגים תוצאות. אני יודעת איך עובדים אנשי מודיעין. אני מכירה את זה מהתחום שלי כפליליסטית, כסנגורית ותיקת שנים. לא, באיומים לא משיגים שום דבר. אם איזה מישהו חושב שלאיים על אזרח שמפגין איומים כאלה בוטים, איך אני אומר בזהירות? אותי זה לא עובר. המחאה כאן היא אלימה, כי התחושה כאן היא תחושה קשה של סיטואציה שאסור הייתה שתתרחש. זה הכל. כן, סיטואציה באמת שהיה מוטב כמובן להימנע ממנה, אבל בסופו של דבר אנחנו רואים תמונות קשות. אני היום צפיתי בסרטון שבכוונה בחרנו שלא לשדר עם תמונות מאוד מאוד קשות, שרואים נערים מתגודדים סביב שוטר, שוטר אומנם סמוי, והאמירות שם היו להרוג אותו, תרביצו לו, בסופו של דבר... למה הוא שוטר סמוי? יש... בוא תגיד לי, לא, עכשיו תקשיבו, אני, לא, אני, ש... רוצה, אני רק אגיד לך, שוטר סמוי, תראו, באמת, יש לי כבוד רב לשוטרי השטח, אבל תדעו לכם, שוטר סמוי בהפגנה מהסוג הזה, גם לא יש חלק בליבוי האש הזה. בליבוי האש הזו, אני ראיתי לדוגמה את הפגנת החרדים בכביש גאה השבוע, שחסמה כבישים וכבישים וצירים מרכזיים, והם עמדו ורקדו, ואף אחד ואף שוטר לא הפריע להם, לא ניסה לפזר אותם, לא התעמת איתם, ולא שום מפגש בין שוטר לבין אזרח. מוטב באמת לדעת שבהפגנה רגישה, השוטר הוא המבוגר האחראי. קח צעד אחורה, תן לאנשים להוציא את הכאב שלהם, אל תתעמת איתם. האימותים ברובם מתחילים במפגש שוטר ואזרח. שוטר, אדוני השוטר, אתה המבוגר האחראי. אתה מיומן באיפוק, אתה מיומן בסבלנות. קח כן. צעד אחורה כשהמפגש הזה מיותר. כן, אז בסופו של דבר אנחנו עדים למספר מחאות, הפגנות אלימות, בין אם זה גם בבלפור, גם בימים האחרונים. על מותו של הנער אהוביה, גם בהפגנות החרדים, וגם אנחנו זוכרים את מחאת העדה האתיופית, באמת המראות שם לא אחת הם של אלימות, אלימות בעיקר הדדית, ואני חושב שבסופו של דבר... זכרו מה אמרתי, שוטר נכון, מבוגר כן נכון, אחראי. כן נכון, בסופו של דבר, גם שהמשטרה עתידה להכיל אירועים מסוימים, אבל להרים יד על כוחות ביטחון, פחות בעיניי, זה משהו שהוא פחות מתקבל על הדעת. אנחנו רוצים לצאת כעת להפסקת פרסומות קצרה. מיד לאחריה אנחנו עדיין כאן בחדשות הלילה. חדשות הלילה, תודה רבה שחזרתם אלינו הערב בסיפור המרכזי. בועז גולן חשף עוד חלק בפרשת הרכב, רכב היוקרה שעליו נוסע שר החוץ, גבי אשכנזי. בואו נראה. חשפנו בסיפור המרכזי ששר החוץ, אוטוטו היוצא, שר החוץ גבי אשכנזי, מתנהל על רכב מסוג אאודי 8. הרכב היוקרתי הזה שעולה יותר מ3 מיליון שקלים, הרכב הממוגן, וזאת בגלל שהוא לא לוקח את הרכב מסוג סקודה סופרב שהכינו עבורו, וזה הרכב שהוא אמור לקבל. אתה יודע, הפערים בין הסכומים זה שמיים וארץ, וגם בין הרכבים האלה. והתגובה הראשונית שאנחנו קיבלנו אז מלשכתו של השר, זה שזה לא נכון כי הרכב לא מוכן. בינתיים מה שמתפתח מכל הנושא הזה, זה מכתב שמוציא השר אשכנזי לראש השבק, נדב ארגמן. הוא מוציא לו מכתב, הוא משגר לו היום מכתב, ובמכתב הזה הוא מבקש להבין. הוא אומר, הבנתי מהפרסומים שהרכב מוכן, וגם עשיתי, בדקתי את הנושא הזה והבנתי שהרכב מוכן, ואני מבקש אותו. בוא תראה את הדברים שאשכנזי כותב היום לנדב ארגמן. כידוע, מחודש אוגוסט אני מתנייד באופן זמני ברכב מסוג אאודי A8, מציא מכוניות משרד החוץ המיועדים לשימוש החמים עד להגעת הסקודה ממוגנת, זאת בהנחיית היחידה להבטחת אישים ובאישור החשב הכללי הקודם. מיגון הרכב התעכב בשל דרישתי לבצע את המיגון בישראל במפעל כחול לבן ולא בחול. בעקבות הפרסומים ולאחר בדיקה שקיימתי, הובא לידיעתי כי הרכב המיועד כשיר ואף נמצא כבר בשימוש. מי שמכיר אותי יודע כי איני מבקש לעצמי גינונים של סמלי פאר עוד ואדר. ההפך הוא הנכון, לא יאפשר ששמי יוכתם ויוכפש כנהנתן. אבקש שהרכב יועבר לידי משרד כפי שמתחייב ועל פי הסיכום. אבקש שהרכב יועבר לידי ככה... כן, בוא, אז אם כן, בעצם השר אשכנזי, עדיין שר החוץ,
מודה. אני רוצה לתת לך עוד 2-3 נקודות בקצרה כאן בעניין הזה, כי עשינו בדיקות, דיברנו על תלוש המשכורת, אמרנו אנחנו נבדוק האם אשכנזי משלם מס. כן, אשכנזי משלם מס על האודי בתלוש המשכורת שהשגנו אותו, מעל 12,000 שקלים בחודש מופיע בשווי הרכב. זה הסכום על האודי, 12,600, זה הסכומים, זה סכומים מאוד גבוהים. אגב, הרכב הזה בהחלט מוכן, והוא כנראה יעשה דרכו ללשכת השר. וצריך לומר עוד דבר, אכן גם בדקתי את הטענה הזאת של אשכנזי שהוא ביקש את המיגון בארץ ולא בחול, ואני חייב לומר שהוא צודק, ובקטע הזה באמת מגיע לו שפו, כי ככה צריך להיות בארץ בדברים האלה. התאונות, כל מה שדיווחנו הרי, אז אם הכל טוב, אולי אתה תיקח את האודי A8, אמנם זה 12,000 שקל. אין לי זמן לעשות רישיון מיוחד, מה שנהגים שלו. טוב, אני מוכן, אם אני פעם יהיה שר ביטחון או ראש ממשלה, אז אני אזכור את זה. בוא נראה את התגובה של אשכנזי בעניין, מלשכתו, מה שנמסר לנו, הם מאשרים שם את כל העניין. מלשכתו של השר גבי אשכנזי אישרו כי בעקבות המידע החדש הובא לידיעתו, פנה שר החוץ לשירות הביטחון הכללי ולמנהל הרכב בדרישה לקבל את רכב הסקודה סופר בהקדם, כפי שסוכם על ידי מנהל הרכב הממשלתי לפני מספר חודשים. תענוג! בועז, עכשיו אנחנו... כן, טלי, אני ראיתי ככה שאת מעט צחק. משועשעת, משעשע. באמת משעשע. כל הכבוד לך, אדוני מר אשכנזי, שרצית שהרכב שלך ימוגן כאן בישראל. לא משנה שהמיגון בחול הוא חלק מצי שלם של רכבים שממוגן בחול, ובאמת העובדה שרק הרכב שלך ממוגן בישראל גורם לעיכוב של קבלת הרכב. אבל יפה לך לומר שאתה לא נהנתן. ועדיין לנסוע ברכב שהוא אאודי בשווי קורב. אז באמת מילה... אני חייבת לומר כאזרחית, אני האדם הכי פחות נהנתן שיש. ותמיד כל מיני אלמנטים שקשורים לנראות מצחיקים אותי. כי באמת מי שיש לו צורך בפאר כזה זה תמיד מגוחך בעיניי. ואני תוהה למה ישראל צריכה להחזיק רכב על חשבון משלם המיסים, לקנות צי רכבים כל כך יקרים שיעמדו בצי רכב במשרד החוץ. אני לא רואה לזה שום סיבה, עם כל הכבוד. אז באמת לסיום אולי מילה לגבי אשכנזי, שהודיע שהוא לא ימשיך בכחול לבן, אבל מקורביו רוצים וחשוב להם להבהיר שהוא לא אומר לא להמשך דרכו הפוליטית. כל הכבוד לך, גבי אשכנזי. האם הוא בוחן, את המשך הזירה הפוליטית, אולי מפלגה אחרת? גבי אשכנזי רגיל שהזירה הפוליטית נפתחה לו, הוא לא התאמץ עבורה. הנחיתו אותו לתוך הזירה הזו, הוא נדבק לגנץ כשהוא חשב ששם מעוז ומקור הכוח, מי שהוא הבין שלא, אז הוא פרש, אבל הוא עדיין קורא לאחרים לפתוח לו דלת. אני תמיד אומרת שפוליטיקה צריך להתאמץ עבורה, צריך לדעת שאתה צריך להוכיח את עצמך לציבור שוב ושוב ושוב. בהצלחה לך, אדוני גבי אשכנזי. כן, בהצלחה לאשכנזי ובהצלחה. עכשיו לכלל נבחרי הציבור בסופו של דבר של מדינת ישראל, שצריכים לעשות יותר עבורנו, להצליח יותר. הם היו עושים יותר, הם לא היו מפזרים את הכנסת. הם לא היו מבזבזים את הכסף שלי ושלך לבחירות, שהמסה אולי טיפה תשתנה, אבל אנחנו נהיה באותה סיטואציה. יש איזושהי שאלה, אני חושב שגם נשאלה לפני, ככה משפט סיום, כי אנחנו חייבים לסיים, שנשאלה לפני שהלכנו לבחירות מועד ג' ובסופו של דבר לאחריהן, הקימו את הממשלה הפריטטית, מה עדיף, ללכת למועד בחירות נוסף, או להקים ממשלה שכביכול לא תנהל את הכסף נכון? אני לא בטוח שעדיין יש על זה איזושהי תשובה, מה שבטוח שאנחנו הולכים לעוד סבב בחירות. עורכת הדין טלי גוטליב, תודה רבה שהגעת אלינו, שמחנו לארח אותך. ולכם הצופים, תודה רבה שצפיתם, שיהיה לילה טוב ושקט.